בוקר טוב לכולם. התחלנו קצת מאוחר ב-10 כי נתנו הזדמנות לירושלמים להגיע הפעם לתל אביב. אנחנו היום מקיימים כנס לציון 25 שנים לשלום בין ישראל לבין ירדן, או בין ירדן לבין ישראל, מאיזה כיוון שמסתכלים על העניין. אני חושב שזה אירוע חשוב. לצערי, לא מתקיימים מספיק אירועים שמציינים חצי יובל לשלום, שלום שהוא שלום אסטרטגי, בטח עבורנו, שיש לי תחושה שקצת איבדנו את ההבנה של מה המשמעות האסטרטגית של יחסי השלום בינינו לבין ירדן. פתאום הוא הפך להיות לחלק מהאנשים דבר שברור מאליו. אני אקדים את המאוחר של היום הזה ואני אגיד שאנחנו אפילו בתחושה שאנחנו על סף, אתם יודעים את המונחים שהשתמשנו בהם בעבר שלנו, כל אחד במערכות שבו הוא שירת, שאנחנו על סף התראה אסטרטגית שהשלום צריך להשקיע בו והוא לא מה בכך, וכל ההתייחסות הישראלית שזה בכיסנו והפטרונות הישראלית, אני מקווה שהיא תשתנה בעקבות התוצאות של הבחירות וכינון ממשלה חדשה בישראל. ירדן נמצאת היום במצב, אפשר לקרוא לו אפילו מצוקה, מצב כלכלי לא טוב. אתם יודעים, לירדן אין מקורות מים, אין אנרגיה. ירדן מארחת היום מרצונה או שלא מרצונה למעלה ממיליון פליטים סורים שצריכים לדאוג להם, לחיים שלהם, לחינוך שלהם, לעבודה שלהם, לבריאות שלהם, שזה הכל נשען על ירדן. תוסיפו להם את הפליטים שהגיעו קודם מעיראק וקודם לכן הפלסטינים. יש שם לירדן מעמסה ונטל כבד, והיד שלנו מאוד קפוצה. אנחנו מאוד קמצנים בנכונות שלנו לעזור ולסייע. מדינת ישראל היא מאוד טובה בכל העוצמה הקשה, כלומר שיתוף הפעולה הצבאי בינינו ובין ירדן הוא שיתוף פעולה פורה ומגוון, ולא נוכל לתאר מה מתרחש, אבל אנחנו לא נשענים רק על עוצמות קשות, אנחנו צריכים להישען גם על העוצמות הרכות, ובעוצמות הרכות יש הרבה מאוד נושאים שישראל יכולה להגביר את השיתוף הפעולה עם ירדן ולסייע לירדן, ועל מנת לחזק את השלום ושלא נעמוד רק על רגל אחת, שזה הרגל הביטחונית, ונשכח את שאר הרגליים. ובזה נעסוק ביום העיון הזה. אנחנו נעשה בו גם קצת מבט היסטורי, אבל נתמקד בחצי השני של היום בערכת המצב של היחסים בינינו לבין ירדן, ומה נדרש מאיתנו לעשות כדי שהשלום הזה יהיה חזק ואיתן ויתקיים לאורך זמן. האירוע הזה אנחנו מקיימים אותו בשיתוף פעולה עם יד בן צבי. זה פעם שנייה שאנחנו, או פעם שלישית דרך אגב, שאנחנו עושים כנס משותף, ויש לנו עכשיו גם הרבה פעילויות אחרות שעומדות על הפרק. אז אני מברך את החבורה מירושלים שהגיעו לתל אביב. אמנם הכנס עוסק בין ירושלים לבין אמן, אבל יש פה גם בין תל אביב לבין ירושלים. ואני פתאום רואה חברים מירושלים שלא ראיתי הרבה זמן, זה אפילו מרגש. אז כל הכבוד לירושלמים, תמיד הייתם רציניים. עשינו את הכנס הזה כדי להעביר, כפי שאמרתי, מסר של חשיבות השלום בין ישראל לבין ירדן, והצורך בעצם להביא את הנושא הזה לשיח הציבורי, לדיון הציבורי, ואנחנו נעשה הכל גם להשפיע על הממשלה הבאה במדינת ישראל, איך להעמיד את נושא השלום כנושא מרכזי בסדר עדיפויות של הממשלה הבאה בישראל. כפי שאמרתי, האירוע הזה הוא בשיתוף פעולה עם יד בן צבי. שרי ואמנון עבדו בצד של יד בן צבי. אצלנו עודד ערן, שצירפנו לו את יוני, כי מי שעבדה איתנו על הכנס הזה נעלמה לנו ברגע האחרון, אז תודה לכל אלה שנטלו חלק בעניין הזה. יש לנו שני אורחים מכובדים, אני לא אציין את שמם, שהגיעו לפה מירדן. אנחנו רוצים לשמור על הנוכחות שלהם
בכללים של צ'אטם האוז, כלומר כללים שהם פה, ואולי אם הם יתבטאו, אז לא מציינים באופן מפורש מי אמר ומה אמר, זה כבוד גדול לנו שהם הסכימו להגיע הנה, זה רק מציג את העומק הבעיה, שקשה מאוד לשכנע אנשים לבוא ולהופיע בפומבי, בכנס כזה שהוא חצי סגור, כן? אצלנו פה במכון, אז בכל זאת הערכה רבה לאורחים שלנו, ואני מקווה שיהיה כנס מעניין, פורה, ובעיקר משפיע ותורם. תודה רבה. בוקר טוב, שמי בוני רובין, ואני ראש המכון לחקר ארץ ישראל ויישובה ביד בן צבי. אני מוכרח להגיד שזה גם התרגשות וגם תחושה של הזדמנות גדולה מאוד לברך בפתיחת הכנס הזה. והמחשבה של חצי יובל להסכם השלום עם ירדן היא מחשבה שביומיום שלי, רוב העיסוק שלי הוא בארכיאולוגיה, בגיאוגרפיה היסטורית, בארץ ישראל בעת העתיקה, ובכל זאת מיום שעמדתי על דעתי בעצם החיים שלי אישית והחיים שלנו כמדינה, אני כמעט בגיל של המדינה, היא קשורה במה שקורה בין ישראל וירדן. גדלתי בירושלים המחולקת והמבט אל הצד השני, אל החיילים של קראנו להם אז ליגיונרים, היה חלק מנוף הילדות והמבט הזה. אחר כך נפתחה ירושלים, אחר כך כחייל סדיר, כאיש מילואים, לאורך הרבה שנים הכרתי היטב את גזרת ירדן והכרתי את הצד השני בתצפית, במפה, מי מסתכל על מי, איפה עמדה של מי שמסתכל עליי ואיפה העמדה שממנה אני צופה ומתבונן בצד השני. ודווקא משום כך, דווקא משום שהכרתי את הקו הזה, אז התחושה, אם להשתמש בלשונו של שי עגנון, השינוי מאויב לאוהב הוא כל כך חשוב ומרגש, וכשאתה נוסע היום ואתה אומר יש דברים אחרים. שלישית, כסטודנט לארכיאולוגיה ואחר כך כארכיאולוג של התקופה הרומית-ביזנטית, למדתי את פטרה ואת מידווה ואת הר נבו ואת גרש ואת פלה לעומק, וכשסוף סוף הגעתי לשם זה היה רגע עצום. אני כמעט יכול להרגיש גם עכשיו את פיק הברכיים של הרגע שבו עמדתי בשער הדרומי של ג'רש וחוויתי את התחושה הזאת שזה אמיתי הרחוב העמודים הזה, זה לא רק בספרים ובצילומים וכן הלאה. לכן כאזרח ישראלי וכמי שעוסק בתולדות הארץ, החשיבות הרבה שבקשר עם שכנתנו שממזרח הוא עצום, זאת חשיבות רבה ביותר, והערך של השלום, אני חושב שרבין אמר את זה, עדיפים פי כמה קשיי השלום על מורות המלחמה. I wish that I could greet the honorable guests from Jordan in Arabic. Unfortunately, I can't. So at least I would say, "Ahlan bikum, assalamu alaikum." Here in Tel Aviv, כמו שאודי דקל אמר, זה הכנס השלישי בשיתוף הפעולה הזה בין יד בן צבי לבין ה-INSS, המכון הלאומי לחקר המכון למחקרי ביטחון לאומיים, ואני שמח מאוד על זה שזה כבר הכנס השלישי, ואני רואה בעין מאוד חיובית, אנחנו צופים בעין מאוד חיובית
אל המשך הקשרים האלה, והעובדה שאנחנו ירדנו מירושלים לתל אביב היא כמובן משמחת, כי כל זמן שיש שיתוף פעולה אבל הוא נשאר בצד אחד, זה לא מספיק. שיתוף פעולה אמיתי צריך להיות באמת כשמדלגים בין שני המקומות, וזה שהקהל הירושלמי של יד בן צבי חלקו ככה קבועים הגיעו הנה זה מצוין, אבל חשוב שאנחנו גם נפעל בתל אביב, ואנחנו אכן מתכוונים להעמיק ולהרחיב את הפעילות של יד בן צבי בתל אביב בעזרת המכון. אני מסתכל בתוכנית העשירה ואני רואה לפנינו יום דיונים מעשיר ומעניין שיקח אותנו למסע ארוך מראשית ימיה של מדינת ישראל ועד ימינו, ועוד חשוב לא פחות המבט אל העתיד. תודה רבה לכל אלה שלקחו חלק בארגון הזה בשני המוסדות, גם במכון וגם ביד בן צבי, אני רגיל להגיד במכון, אז גם במכון וגם במכון. לכל הדוברים הנכבדים שהתגייסו, לכל השומעים, אני מאחל לכולנו יום מעניין, מרתק ופורה. תודה רבה.